השלט שיש עליו למשל חנות שיש בה ממתקים, ולמשל זה עולה 10 שקלים, והם שמים שלט שזה אומר שזה עולה שקל אחד, וזה לא נכון בגלל שהם רוצים שאנשים יבואו עליהם, והם רוצים שיהיה להם כסף. מה, הם חזירים קפיטליסטים, הם מרמים אותנו. כן, הם חזירים. חזירים מה? קפיטליסטים? הם חזירים של כסף. חזירים של כסף. אז בעצם מה שקורה, שהוא אומר לך שיש מחיר נמוך, שיש מבצע, ואת באה, ואז את רואה שאין מבצע בכלל. זה מה שקרה לך? כן. זה מאוד מוזר לי שאנשים עושים כזה דבר. איזה סיבה יש להם? למה הם עשו את זה? הם רוצים שיהיה להם כסף. זה נורא, שירי. חשבת לדווח למישהו? אולי לשר האוצר? רציתי ששר האוצר יביא עוד כסף לאנשים. ששר האוצר יביא עוד כסף לאנשים? כן. זה רעיון מצוין.